שרה גילה גמליאל, השרה לשוויון חברתי, שלום, לילה טוב לך. שלום, לילה טוב. את מצליחה להבין מה רוצה ראש ממשלה בנימין נתניהו בערב הזה, בנקודת הזמן הזאת? בהחלט, הוא רוצה שהבחירות יתקיימו במועדן בסוף שנת 2019, כפי שאמור להיות במצב תקין, עם קואליציה יציבה, ואנחנו רואים את כל המאמצים שהוא מקיים מול כל הסיעות, בעיקר מול הסיעות החרדיות, שצריך לזכור שבעצם כל הבעייתיות נבעה מעצם העובדה שבינם לבין עצמם בתוך יהדות התורה היו חילוקי דעות שלא נתנו אפילו איזושהי הצעה קונקרטית מטעמם שהיא בהסכמה רחבה של כל הגורמים בתוך המפלגה. נכון לערב הזה כבר יש שינויים, כבר ליצמן ישב עם ראש הממשלה, ונכון לזמן הזה, כמו שאנחנו רואים, מסתמנת פשרה. אבל זו באמת רק בעיה של חוק הגיוס, שבמידה מסוימת בנימין נתניהו, אנחנו יודעים, נמצא במציאות מאוד מורכבת של חקירות, מנגד בפופולריות באמת באמת גדולה בקרב הציבור, ואולי יש כאן מבחינתו נקודת זמן שצריך לנצל אותה יותר. תראה, בעיקרון אין סיבה לצאת לבחירות, כי נקבל סביר לניח את אותו הרכב קואליציוני, זה במקרה טוב, ובמקרה פחות טוב אפשר גם לקבל הרכבים קואליציוניים הרבה יותר גרועים, ועל כן יש פה ממשלה טובה. לא, אבל אם נתניהו רואה סקרים של 34 מנדטים ו-36 מנדטים, כן, אבל בבחירות מן הסוג הזה, בשיטת הבחירות הקיימת היום, יותר מסתכלים על גושים ופחות על המפלגה באופן ספציפי, יכולה להיות, הליכוד יכול לקבל יותר מנדטים, אין ספק, אבל תלוי מה יהיו שאר מרכיבי הקואליציה, ויש לזה משמעות גדולה, כשרוצים להרכיב ממשלה בסוף התהליך, גם בל נשכח, יש עוד שנה וחצי, קדנציה הקודמת הייתה שנה ושמונה חודשים, כלומר אנחנו מדברים כמעט על עוד קדנציה שלמה במונחים של מערכת בחירות במדינת ישראל. אבל את שומעת, השרה גמליאל, את הקולות בתוך הקואליציה, ואנחנו שומעים היום את השר נפתלי בנט במתקפה באמת חריפה על ראש הממשלה, גם העובדה שתוך שעה השר בנט אומר שהוא גם רוצה להיות שר ביטחון, אחר כך הוא שומע אותו כבר מכוון לראשות ממשלה, יש באמת טעם להמשך הישיבה המשותפת הזאת, או שהגענו באמת לרגע שהכל מתפרק? אם תדבר עם 120 חברי כנסת, תשמע פחות או יותר את אותם דברים לגבי האספירציות והרצונות האישיות שלהם, על כן להתרגש מעצם הדרישות הללו זה באמת לא דבר שהוא, זה דרישות קואליציוניות רגילות, ולא צריך להתרגש מהם יותר מדי. בסופו של דבר, גם נפתלי בנט וגם איילת שקד, הם כן ניסו להגיע לפשרות ולהבנות ולהוביל כמה שיותר את המערכת הזו, ביחד עם הליכוד, ביחד עם השותפות הקואליציוניות. גם אם תהיה פשרה עם המפלגות החרדיות, עדיין יש עוד מסוכה לעבור שנקראת אביגדור ליברמן, שכאן השאלה אם הוא יסכים לקבל את אותה פשרה שעדיין אנחנו לא יודעים מה היא. כן. בעת הזו. בקיצור, יש לנו עוד יממה מאוד מורכבת. נכון. אני רוצה האחוזים לסיום... האחוזים ירדו לבחירות, אתה יודע, אחרי זה בסטטיסטיקה כן. טוב, של זה, אחוזים... זה משתנה, מתי... זה משתנה כן. כל רגע. אני רוצה לסיכום השיחה הזאת שלנו, את באה אלינו לכאן מאירוע מאוד מיוחד הערב, ספרי לנו. נכון, אירוע מאוד מרגש, הופכות את היוצרות, נשים שהן יצאו ממעגל הזנות, הן יצרו ממש בגדים, שאנחנו הצגנו אותם בתצוגת אופנה, כן. בשבוע אופנה, היה מאוד מרגש, גם הן עלו בסופו של דבר לבמה, וזה מראה שכשמשקיעים ושניתן לבצע את השינויים, אז גם אפשר לעודד נשים, גם ממקומות הכי מוחלשים שיש, כן להרים את הראש וכן למצוא את הדרך לצעוד למסלול כן. טוב יותר בחיים, וגם למצוא תעסוקה ואלטרנטיבות. שזה בטח החלק שאת אומרת לעצמך, למה אני לא יכולה להקדיש את כל היום שלי לדברים כאלה יפים, כחלק בדיוק. כמובן משוויון מגדרי ולא לפוליטיקה המורכבת. שיתנו לנו לעבוד, יש לנו כן. עוד מספיק זמן, הקואליציה בסך הכל היא קואליציה טובה, ושימצאו את הדרך. השרה גילה גמליאל, תודה רבה לך שבאת אלינו הלילה.